אני אתחיל עם מה ש... איפה עוד? איי, זאב, אתה פה? אה, הוא. אתה פה עוד. א', אני מודה לזאב לבני, כל הכבוד, יופי, זאביק. ולצביה שנמצאים איתנו, כי הם באמת מאלה שמנסים לעזור, הרוב מנסים להפריע, ומצליחים, לעזור זה הרבה יותר קשה, תכף אני אעמוד על זה בפוטרות גם כן. ואני מודה לכם שאתם פה, זאביק צביה, הלאה, כל הכבוד. הנייר שלכם הפך להיות לנושא. אצל כל המלעיזים וכל אלה שהדבר האחרון שמעניין אותם זה ביטחון ישראל. פשוט האחרון שמעניין אותם. פוליטיקה, כן. להפריע, כן. ביטחון ישראל, ממש לא בעיה שלהם. אבל אתם מדבר על זה ואנחנו נדבר שלו לפגישות נוספות. אני נכנסתי לעניין, לעומק, כי עסקתי בו שנים ארוכות, עוד בתור אלוף, עוד בתור אושקו, עוד בתור סגן המטכ"ל, כאשר הוטלה עליה המשימה ביולי 2007. 4 שנים וקצת לצורך העניין. והפסקה שעמדה לעיניי זה קטע מדוח מבקר המדינה על מלחמת לבנון השנייה, ששם נכתב כך, כי הדוח הוא דוח עבה. התשתית הנורמטיבית הנוגעת לטיפול בעורף היא מורכבת, מקשה את שיתוף הפעולה והתאום המיטבי בין הגופים העוסקים בכך, אינה מגדירה בבהירות את תחומי אחריותם, עקב כך כל גוף מפרש עניינים הקשורים לפעילותו ולאחריותו בצורה שונה. נקודה. אשר על כן, יש חשש שהממשלה תתקשה להוציא לפועל את מדיניותה והחלטותיה בנוגע לטיפול בעורף בעת חירום. בביקורת עלה כי התשתית הנורמטיבית הלקויה הייתה אחת הסיבות לכשלים ולמחדלים בטיפול בעורף בזמן מלחמה. בזמן המלחמה, הכוונה למלחמת לבנון השנייה, לא מלחמה ולא שנייה, אבל כך קוראים לה פוליטיקאים, אז זה מלחמת לבנון השנייה לצורך העניין. מבצע תלת אוגדתי, מקסימום, 8,000 אנשי מילואים מגויסים, רחוק מלהיות מלחמה. ברור שמי שבקו הקדמי הוא במלחמה ועוד איך. יורים עליו, הוא יורה, הוא מת מפחד, ברור שהוא במלחמה. אבל ברמה הלאומית, ממש לא. אבל שיש שיקולים פוליטיים, זה הופך להיות מלחמה כדי להדיר כל מיני דברים כאלה ואחרים. אומרים שזה איום חדש, האיום על העורף. יש אמירה כזאת. האיום החדש הזה התחיל במלחמת השחרור. במלחמת השחרור, למי שנקלע לבית הקברות בנחלת יצחק, שורות של קברים נהרג בהפצצה האווירית על תל אביב. מטוסים מצרים. לא מטוסים אחרים, מטוסים מצרים שתקפו את תל אביב ובנותיה. לא בנותיה, תל אביב, את מרכז, התחנה המרכזית, שהייתה אז מין סמל בפני עצמו, משהו דומה לטרייד סנטר בדאונטאון מנהטן. שבימים האלה אנחנו מציינים 10 שנים לפיגוע טרור הקשה בו. ולאחר מכן, ב-56, שבן גוריון מחליט לצאת למבצע קדש, לא למלחמה, למבצע קדש, הדבר העיקרי שהוא מקפיד עליו בין היתר, זה טייסות זרות שישמרו את שמי המדינה של מדינת ישראל בתוכה. כי הוא מבין את המשמעות של פגיעה בעומק המדינה. שהאיום אז הוא איום של מטוסים. המילה טילים בקושי מופיעה, אם היא מופיעה בכלל במילון, היא לא סגועה בפי אף אחד. והדבר הזה מלווה את מדינת ישראל באופן קבוע. ובמלחמת המפרץ, מלחמה לא פה, רק הטילים פה, מלחמה שלחמו במפרץ, הקואליציה מול סדאם חוסיין, נחתו פה למעלה מ-40 טילים שהגיעו באמת מרחוק. וזה היה בשנת 91, ועדיין אומרים שזו תופעה חדשה, זה כבר 20 שנה. ומאז עד היום, בכל אירוע ביטחוני גדול, היה ירי בין מאות לאלפי טילים על עורף המדינה. שבוע שעבר, 150. זה כבר עבר לסדר היום. מישהו שם לב לזה בכלל? רק מי שנמצא שם, ומי שעוסק בזה שם לב לעניין. אז האיום הוא לא חדש, והמחנה משותף בינו, לבין עודד ההפגנות האחרונות, שגם זה לא חדש. רק למערכת גדולה וכבדה כמו מערכת מדינתית, לוקח שנים ארוכות
להבין שינוי פני מציאות. זה דבר לא פשוט, זה דבר מאוד מורכב, להבין שינוי פני מציאות. זה לא מעניין למחר, זה לא צוות בזוקאי, זה עניין הרבה יותר מורכב והרבה יותר גדול. והמחנה המשותף שההפגנות האזרחיות האלה הן אמיתיות, הן באות ממקום אמיתי, הן צודקות במושג של חלוקת הנטל במובן הרחב של המילה, איזה ציבור נושא באיזה נטל במדינה ובמה המדינה עוזרת לו. חייב להגיד לך שאני ראיתי הבוקר, נדמה לי, בתוכנית בוקר כזאת, שאני אוכל שני רופאים מתראיינים, בחורים צעירים, אמרתי לעצמי, קצינים בצנחנים, שצריכים לחתום קבע. והם אומרים, אנחנו לא מוכנים לחתום בתנאים האלה קבע. אנחנו לא מוכנים. יש לנו משפחות, יש לנו אחריות, יש לנו ילדים בבית לגדל. עם המשכורת הזאת אנחנו הולכים לא להיות כל החודש בבית, או כל השבוע בבית. דבר שאנחנו והאחים תמרי שיושבים כאן, גדלו עליו ואורי, גדלו כדבר מובן מאליו. אבל הדור השתנה. והם אמרו מילים, אני אומר לך, החזירו אותי 30 שנה אחורה, 40 שנה אחורה. והדבר הוא אמיתי. וכפי שהמדינה, בקושי מדינה, מבינה מה קורה בחזית האזרחית שלה, שבטעות נקראת אצלנו מתוך הרגל עורף, אותו דבר גם לגבי המחאה של אוהלים, בסוף יבינו את זה. נדמה לי שהרבה יותר מהר, בגלל שההפגנות עושות דבר אחר, אבל ייקח זמן עד שזה יעמיק. אני מהמצדדים מאוד בוועדה של טרכטנברג, הוא גם איש ראוי לזה, הוא גם מתכוון ברצינות. ישבתי איתו רק בשבוע שעבר והסברתי לו שהמילואימניקים, זה היעד שלו. הראיתי לו שאנשי המילואים הפעילים, מחציתם, הם מתחת לגיל 30, רבע מהם הם אנשי אוניברסיטאות, הם סטודנטים, הם בדיוק היעד שלו. והוא יעקל לזה, ולדעתי גם בזה נצליח דברים שרצינו מחוק המילואים להעביר, דרכו נצליח לקדם גם במקרה הזה. אני מתכוון להגיד, ואתם יודעים את זה היטב, שבכל עימות עתידי, הרבה מתחת למלחמה, תמיד תהיה חזית צבאית, איפה שהיא לא תהיה, ותמיד תהיה חזית אזרחית שאנחנו יודעים איפה היא תהיה. זה ההבדל. אנחנו יודעים שהחזית האזרחית היא תמיד במרכז מדינת ישראל, ובעורף האזרחי של המקום שבו נערכת הלחימה, הדוגמה הקלאסית, זה עופרת יצוקה ברצועת עזה לפני מספר שנים, שצהל לוחם בחזית בכל מיני שיטות ואמצעים, הרבה יותר מודרן ממה שהם מורגלים בעבר, והעורף האזרחי הסמוך לו, בפעם הבאה עד לכאן, הוא תחת בטר של טילים ורקטות. מדויק יותר, מדויק פחות. זאת מציאות, צריך להבין אותה. לא צריך להיות חכם כדי להבין את זה, לא צריך להגיד ימצאנו משהו חדש, זאת מציאות, אנחנו חווים אותה יום יום, שעה שעה כל הזמן. ולכן, תמיד צריך להיות ערוכים בחזית הצבאית, אנחנו עושים את זה כבר 3-4 דורות, השאלה ממתי מתחילים לספור את זה, השקענו שם את מיטב כוח האדם שלנו, השקענו שם מאות מיליארדים של דולרים לאורך השנים, השקעות עצומות, שמאוד מאוד מוכיחות את עצמן. מערכת הביטחון שלנו, לאיומים שאיתם היא מתמודדת, עם כל הביקורת שיש לנו, וכל מי שנמצא כמה שאתה יותר רחוק, יש לך יותר ביקורת, אני כבר מכיר את זה היטב, היא אחת המערכות, אם לא היעילה ביותר במדינה, היעילות במדינת ישראל. ויודעת לתפקד. עושה את תפקידה, והתנאים נעשים מורכבים ומסובכים בסדרי גודל. ואם פעם האיום הרחוק היה מאות קילומטרים מכאן, היום זה אלפי קילומטרים מכאן. וההתעניינות המודיעין שלנו נמצאת בעומקים שאתם אפילו לא מעלים בדעתכם. באמת, טווחים כאלה הרבה מעבר לאופק, בסדרי גודל מעבר לאופק. הדבר הזה, דרך אגב, אוכל תקציבים, בלי גבול. ובמקביל למערכת הזאת שהשקענו בה השקעות ענקיות לאורך השנים ולא טעינו בזה, צריך עכשיו, ורק בשנים האחרונות התחילו עם זה, באיחור ניכר, לעשות בחזית האזרחית ולנסות להתמודד עם המילים שהקראתי מדוח מבקר המדינה. שם אני נמצא. כשאני נכנסתי לעניין זה לפני 4 שנים ו3 חודשים, לחור השחור הזה אני נכנסתי. עכשיו, החור השחור הזה, בואו נעשה דברים, נעמיד דברים על דיוקם. הקימו את פיקוד העורף בשנת 92, שנה אחרי מלחמת המפרץ, היה חורף 91, חורף 92, הקימו את פיקוד העורף. בהתנגדות גורפת של הצבא. אתם מבינים את זה. מה פתאום לעשות שינוי?
בהתנגדות גורפת של הצבא. הטיפש היחיד שאתה מחבא זה הייתי, אני הייתי אז אלוף פיקוד הדרום. כי לוקחים לי חלק מהפיקוד. כי לוקחים חלק לפיקוד מרכז וחלק לפיקוד צפון. אז התנגדו. בכלל, למה לעשות שינויים? אז התנגדו. מכיוון ששר הביטחון לא הבין בצבא, היה לו יתרון אדיר בעניין הזה, פשוט יתרון עצום, זה מישה ארנס, הוא קפה את זה על הצבא. דרך אגב, מישה קפה עוד דבר על הצבא, שגם לזה הצבא התנגד. מפחש, מה פתאום מפחש? כל אחד מאיתנו מסתדר מצוין בפינה שלו, מה פתאום? מה, לתאם בין החיר לבין הטנקים? אנחנו ירדנו מהפסים? עוד לשלם מטוסי קרב לשם? מסוקת תקיפה לשם? אנחנו השתגענו? כל אחד בתוך שלו. ומי שמכיוון שהוא לא הבין, זה יתרון עצום, אמר לרמטכ"ל, או שאתה רמטכ"ל ואתה עושה מפחש, או שאתה לא תהיה רמטכ"ל. ואז קיבלנו את המפחש, עכשיו זה כבר נראה אחרת לחלוטין, בכיוון הנכון ללא ספק. אני לא זוכר. תחשבו, כל אחד שיחשוב לעצמו, תחברו את התאריכים וזה, למה צריך להגיד הכל? אמרתי כבר יותר מדי הרבה, תאמינו לי. שהקימו את פיקוד העורף, ואנחנו באמת חשבנו שאנחנו נותנים לזה מענה, כי אנחנו נושא צבא. ואמרנו לעצמנו, יש עכשיו פיקוד צבאי, יפתור את העניין. רק לאחר שנים הבנו שהוא פותר, הוא מצוין דרך אגב, עוד מעט דיבר פה איפה, או אלוף ידבר בערב, הוא יוצא מהכלל, אתה נהנה לעבוד איתו. הוא כמו שאתה רגיל לעבוד עם חידה צבאית מעולה, זה לא הגה, זה לא היה גבר עינינו, זה משהו אחר לגמרי. עם תורה, עם רוח, עם הכל, יחידות סדירות רחמנא ליצלן, כמו שצריך. מקצועי, אני סומך עליו ב-100%. כל דבר שאני יודע שאני מטיל על פיקוד העורף, אני יודע שזה מתבצע. במשרדים אחרים, ספק גדול, תהיה לדבר גם על זה. אנחנו כשצף, וחשבנו לזה פותר את העניין. לא הבנו עד כדי כמה החזית האזרחית נזקקת לדברים שעלו כאן בדוח המבקר. אבל אז כבר היו מספיק אנשים נבונים שאמרו, מה פתאום צבא נותן פקודות לאזרחים? ואז אמרו, פיקוד העורף זה זמני, אני מדבר לכם על חורף 92, זה אוטוטו לפני 20 שנה, בעצם זה צריך לעבור למשרד לביטחון פנים. ונאמר, זמני לשנה בלבד, ואכן הממשלה בזרזות יתרה, אחרי 3 שנים זה נחשב לשנה בממשלה, אמרו, צריך לעבור למשרד לביטחון פנים. וניתנו הנחיות, והוראות ממשלה, החלטות ממשלה, מה שנקרא, מחליטים, מי שמכיר פה, איפה גיורא אלה? גיורא בקי בזה היטב, הוא היה ראש המל"ל, מכיר מה שאני אומר, האמיני לו, הוא מכיר את זה לפני ולפנים. מחליטים. מה קרה עם המחליטים? כלום. 3 שנים אחרי זה, עוד מחליטים. כלום. עוד מחליטים. כלום. ואז אהוד אולמרט, בלי קשר לשום עמדה פוליטית, לזכותו, ב-2006, שהוא חוטף את זה ישר בפרצוף במלחמת לבנון השנייה, מחליט, בניגוד לעמדת יועציו, להטיל את זה על משרד הביטחון. עכשיו, האקדמיה אומרת, מה? בעורף יעסוק משרד הביטחון? משרד הביטחון הוא בחזית, הוא לא צריך לעסוק בעורף, כל מיני דברים כאלה שלא מבינים את מהות העניין. שאין פה חזית ועורף, זה הכל ביחד. זה חזית אחת, שגייס צהלי פורס ברמת הגולן, שטחי התעניינות העורפים שלהם בקריות. אז מה השאלה? איפה העורף ואיפה החזית? כרמיאל היא בחזית או בעורף? קריית חיים היא בחזית או בעורף? תל אביב, שהמטכ"ל יושב בתוכה, שמתקני, שהאנטנות פזורים על כל הבתים מסביב, זה חזית או עורף? שאלה טובה. אתה יכול לתת פה הוראות שונות ממה שנותן משרד הביטחון? יש פה ערכי מרחב לדברים האלה? ואולמרט, מהבנה כזו או אחרת, הבין את זה. והטיל את זה עליי. והפלא ופלא, אחרי ששנים לא נגעו בזה, עכשיו כל הביקורת היא עליי. למה כי אני עושה? כבר לימדו אותנו בצנחנים. היחידים שטועים בניווט זה אלה שמנווטים. מי שלא מנווט גם לא טועה. ועכשיו אני צריך להסביר כל הזמן הסברים. למערכת, לוועדת חוץ וביטחון, לכל מיני פוליטיקאים כאלה ואחרים. וזאב לבנה, שהוא אשם בהקמת פיקוד העורף, במרכאות שלא ניתן בזה לרגע, עושה לי ועדה יחד עם צביעה וחברים טובים אחרים, ואז הפוליטיקאים מוצאים חומר להתעסק עם הוועדה הזו. ומוצאים כל מיני, בדרך כלל ברמייה, דרך אגב, כי הדוח הוא דוח מצוין, בדרך כלל ברמייה, קודם כל,
כדי לתת חוות דעת, לא קוראים את הדוח. אם קוראים את הדוח, זאת בעיה, הדוח הוא טוב. אז קודם כל לא קוראים את הדוח ומביעים עמדה. העמדה היא פוליטית מובהקת. שם אני נמצא בדיוק. זה המקום שבו אני נמצא. הממשלה החליטה בינואר, אנחנו עכשיו, לפי חישובה, כבר בספטמבר, ולא קרה כלום. פשוט כלום. בלבד זה שברור מי אשם. אני. אין ספק שאני אשם. השר להגנת, דרך אגב, זאב גם מאיר בצדק, אם ההגדרה היא לא נכונה, והוא צודק בזה, כי מי שמגן על העורף זה צה"ל, זה משרד הביטחון. אני מגן על העורף. אני מסדיר את החזית האזרחית. והוא מציע שמות אחרים שאני מתלבט בהם, כי השמות האחרים, הקונוטציה היא לא טובה. וזה באמת עניין פוליטי. מה, אני אקרא עכשיו משרד להגנה האזרחית, שהגה נשמעת כמו שנשמעת בציבור הישראלי? אז אני זה הגה? זה בעיה, אבל זאת הבעיה הקטנה ביותר שצריך להתמודד איתה, תאמינו לי. ואנחנו כרגע נמצאים בדיון משפטי עמוק על העניין של איך צריך לראות המשרד, לא עמוק ולא משפטי, פוליטי הכל, מהטעמים שאהוד ברק ומתן וילנאי מפריעים בממשלה, כי הם מציגים עמדות הגיוניות וסבירות וראויות, לכן הם מפריעים בממשלה וראוי לנטרל אותם הצידה, כי יש גורמים שצריכים הם לבוא לידי ביטוי. בעיה, ואתם כולכם הצבעתם למפלגה כזו או אחרת, וברור שלא נשאל מי הצביע למי, אבל אלה הנתונים שבהם אנחנו חיים. ולכן אין משרד להגנת העורף, הוא לא קיים. יש הרבה פקידים שמחבלים כל הזמן. לצורך העניין, ראש הממשלה דרך אגב מבין את זה מצוין. שר הביטחון מבין את זה מצוין. הם שניהם שותפים לנושאים האמיתיים שבהם צריך לעסוק. אבל יש גם פקידות, אתם לא מכירים אותה בכלל. אז ראש הממשלה החליט בינואר לתגבר את תקציב העורף. בכסף מכובד, לא מספיק, אבל כסף מכובד. 380 מיליון שקל. הרבה כסף. בינואר. מתי הכסף עבר? בפברואר, במרץ, ביוני. אחרי שאני איבדתי את העשתונות בישיבת ממשלה, ואני שקר אותי, אני אף פעם לא איבד את העשתונות, לפני שבועיים הוא עבר. אחרי שאמרו לי, מתן, אתה טועה, זה כבר בא מזמן, אתה לא יודע, ואחרי הממשלה הולכים לבדוק, וזה, ושר האוצר נלחם על דעותיו. עבר, לפני שבועיים. דרך אגב, לא רק בגלל האוצר, גם בגלל הכנסת והפוליטיקות וועדת הכספים, שמי שמכיר כאן, מעביר את הכספים בסופו של דבר. כל אחד עם החישובים שלו, לחבר הכנסת גפני יש חישובים. לזכותו שאמרתי לו, אתה מתעסק בביטחון המדינה, הוא הבין את העניין. הוא לא לקח על עצמו להתעסק בביטחון המדינה. שעוסקים בדברים אחרים, ברור שהוא עוסק בזה. אמרתי לו, משה, זה ביטחון המדינה עכשיו. אז זה עבר. המשרד, זאב סיים מתי שהוא סיים, אהוד סיכם מתי שהוא סיכם, חודשיים, שלושה, הממשלה תחליט על משהו. על מה היא תחליט, אני אפילו לא מעז לדעת, בטח לא על הדוח של זאב. הדוח של זאב הוא טוב מדי, הוא נכון מדי, אי אפשר להחליט על דבר כזה. אי אפשר. משהו אחר יחליטו בסופו של דבר, על איזה מין איזון כזה או אחר, שאני כבר לא מבין אותו. האמת, וזו תשובה למאיר לדעתי, אם לא הייתי מבין את חשיבות העניין, ואת המשקל שלו בחברה הישראלית, הייתי כבר מזמן זורק את זה הצידה. כי אמרו לי שרי ביטחון פנים לדורותיהם, שבאו לברך ויצאו מקלים, באו לקלל ויצאו מברכים, כמעשה בלעם בן בעור, מתן, פוליטיקאי לא נכנס למקום הזה בכלל. מה יש לו לעשות שם? יש פה איזה רווח פוליטי? הרי קודם כל תמיד אתה תהיה אשם, בכל מקרה. הרי תמיד משהו יעבוד לא ראוי, ואז יגידו שאתה אשם. ודבר שני, אתה יכול לשלם למישהו על משהו? יש לך משרות בעניין הזה? אז מה אתה מתעסק עם זה? ויותר משר אחד, כתוצאה מזה, לא עסקו בזה, ולא במקרה, מ-91 עד 2006, זה גולגל, מימין, לשמאל, למעלה, למטה, לא במקרה זה גולגל. וישבו אנשים חכמים כמוכם בהרבה מאוד מועצות, ואמרו דברים נכונים ב-100%, אז מה זה קשור? אז אמרו. התובנות שאנחנו הבנו, תוך כדי העבודה, הם מספר תובנות שאני רואה שגם בציבור, אפילו כאן, לא תמיד מבינים אותם. הדבר המרכזי והראשון, אין שום גוף במדינת ישראל
שיכול לטפל בחזית האזרחית. אין שום גוף חזק מספיק לטפל בחזית האזרחית, למעט ממשלת ישראל. צריך היטב להבין את הנקודה הזו. והן הקביעה הראשונה שקבענו, שכל גוף שמופקד בשגרה, מופקד על אותם הדברים גם בחירום. במדינה שמופרטת לכל הכיוונים. ואני אומר לכם כאן, בביטחון מוחלט ומתוך ידיעה ברורה, שמערכת התקשורת שלנו, שכולנו תלויים בה, לא ערוכה לחירום, נקודה. לזכותו של משרד התקשורת, שהוא הראשון שהציף את זה. כי אני באתי אליו בדרישות ואמר לי, על מה אתה מדבר? אנחנו לא מסוגלים לעשות את הדברים האלה. ואני מקפיד, או נתחיל כך, המשרד שלי, גם ביותי סגן שר, עוסק בתאום, בקביעת כללי פעולה ובהסדרה של המערכת. אני יום אחד מוצא את עצמי בקבינט עורף, מושג שהצלחנו לייסד גם כן, וראש הממשלה מתחיל לשאול שאלות את אלוף פקודו, את אלוף הקודם, בכלל, אלופי הפיקוד הם כולם ליגה של רמטכ"לים. הם לא יהיו רמטכ"לים, אבל הם ליגה של רמטכ"לים. כי להיות רמטכ"ל זה פוליטיקה, לכן אני לא יודע אם יהיו או לא, אבל עם הליגה הזו, ליגה עליונה. ויאיר מתחיל להסביר לו, אני אומר לו, יאיר, מנורה, אתה יודע להחליף בבית? מה אתם מתסגלים חשמל? יש יושב ראש חברת חשמל, הוא בטח לא נוסע ברנו 4, יש לו מנכ״ל, בטח לא רוכב על אופניים, אולי רוכב בתור ספורט, הם מקבלים לא מעט כסף, יש להם דירקטוריונים, יש להם ועדים, יש להם ועד עובדים, שהם ידעו את התשובה, מה זה השכחה בכלל? מה, אתה נותן לי תשובה איך מנהלים את החשמל בחירום, ואחרי זה גם תסביר לי איך את התקשור, ואחרי זה גם איך את בתי החולים מנהלים? מה, אתה מפיסטו, אתה יכול לעשות הכל? לכן הקביעה הראשונה, שצריך היטב להבין אותה. אין שום גוף שיכול לטפל בחזית האזרחית למעט ממשלת ישראל במליאתה או הקבינט. שום גוף לא יכול לעשות את זה, רק הם. ולכן כל מי שמופקד בשגרה, מופקד גם בחירום. וצריך לעשות את הרגולציה הראויה ואת הכללים הראויים שיעבוד גם בחירום. ומי שאומר, כי קיבלתי מכתב ממנכ״ל משרד, שכותב לי את זה ואת זה אנחנו מסוגלים לעשות, כתבתי חזרה לשר שלו, מבחינתי הוא מנכ״ל לשעבר. זה שאתה מחזיק אותו זה יפה מאוד. מבחינתי הוא מנכ״ל לשעבר, אתה אחראי. והשרים בורחים מאחריות, שלא תהיה הבנה בעניין. בורחים מאחריות בנושא הזה. כל אחד מנסה להעביר את ענייני העורף אליי, ואני, אין לי שום גוף ביצוע בעורף. אמרו כיבוי אש, מה אתה מנסה להתעסק בכיבוי אש? ואני עכשיו אתחיל עם ועד העובדים שלהם, ועם השביתות שלהם, ומה זה עסקי בכלל? מישהו צריך לראות בראייה הלאומית הרחבה כיצד מכינים את המדינה. ולא להתחיל להתעסק עם תסלחו לי, עם הפיפי והקקה של איש כזה או אחר. ממש לא. צריך לעסוק בראייה הרחבה ביותר. ואת זה אני צריך לעשות. ומאז שאנחנו התמננו, קודם כל, בנינו תפיסת עולם שלמה שאומרת איך פועלים. מאוד מורכבת. אני מופתע עד כדי כמה היא מורכבת. היא אפילו די קשה להבנה. אבל מי שמתעמק בה ומבין אותה, יודע כיצד לפעול, ולכן אתם מראים לזה שאנחנו כל שנה עושים תרגיל, בדיוק לצורך העניין הזה. ואז תמיד המצלמת טלוויזיה תצלם, ההוא, בהזקה, לא רץ למקלט. מעניין אותי אם רץ למקלט או לא רץ, זה בעיה שלי. פיצוץ ראשון יעוף מותי למקלט. אנחנו מכירים את זה מהצבא. חיילים כן או לא התחפרו. שאם הפיצוצים התחפרו כמו מטורפים. מה זה מעניין אותי השטויות האלה? אני רוצה לראות שהמערכת כולה מתואמת ועובדת. ואנחנו עושים את זה, זה מאוד מסובך, זה... אני תמיד אומר שלא תטעו, בעורף המדינה, בחזית האזרחית, פועלים מאות גופים, מאות, לדעתי הרבה יותר מאלף. אפשר גם להגיד את המילה אלפים, היא תהיה נכונה. כולם מדברים עברית, בדרך כלל. אף אחד לא מבין אחד את השני. אף אחד לא מבין אחד את השני. הבאתי את הדוגמה הזאת פה אלף פעם, אתה אומר במשלט ישראל, זירה, זה נקודת האירוע, אתה אומר בצבא זירה, זה חדר באגן מבצעים. שניהם אמרו את המילה זירה, אני נמצא בזירה. זה בכלל בחדר וזה בכלל במקום שהיה האירוע. אני נמצא בזירה. וליצור שפה משותפת בתוך כל התרבויות האלה, זה עולם בפני עצמו שהתרגילים הלאומיים וכל ההכנות של לפני ואחרי, זה חלק מהעניין הזה. אנחנו, התובנה הנוספת, זה... שהשלטון המקומי הוא יחידות הקצה שלנו. שהתחלנו, היינו במקום אחר לגמרי. אחר לחלוטין. אתם זוכרים את ראש עיריית צפת, זה שברח.
אין יותר מושג שראש עירייה יברח. אין יותר מושג כזה. שיהיה, הוא פחדן ברמה, אם זה יקרה, יטופל במקום מיד. יש שיטה שיודעת לאתר את זה ולטפל בזה. אין יותר דבר כזה, בצפת אישית, בוודאי שלא. מתוך היכרות עם האיש, בוודאי שלא. מאורגן למופת. והשלטון המקומי, בהתחלה אמרו לי, דבר שלי כאיש צבא נראה נכון. תמנה מפקדים להרים. אבל אני כאן שכבר הייתי אלו שנים מפוליטיקה, הבנתי שהפקד שם ממנה, הוא כנראה מתמודד על ראש העיר גם. אז למה שראש העיר שתף את הפעולה? אני צריך למנות לחולדאי מפקד צבאי? אני צריך למנות לרוביק בירשב מפקד צבאי? אני צריך למנות ליון היעד מפקד צבאי? מה, הם לא מכירים את הערים שלהם? הם לא יודעים לתת פקודות? הם לא יודעים לנהל את הנושאים שהם עוסקים בהם ביום יום או לפני רגע? מי שעוסק ביום יום עושה גם בחירום? הם יודעים איתם. גם יעל גרמן בהרצליה ידעתי איתם לעשות את זה. רק צריך לעזור להם. ובנינו, שוב, הודות לפיקוד העורף, לכל מועצה בישראל, בישראל יש 255 רשויות. שליש מהן ערביות, שליש מהן, שליש אחר, ערים, והיתר זה מועצות אזוריות ומועצות מקומיות, ערים קטנות, מה שנקרא. שתיים, מתוך ה-255, זה מועצות תעשיתיות, זה סטף בצפון ורמת חובב בדרום. אבל היתר זה עם תושבים ועם הכל, ברמת חובב בדרום זה הרבה חומרים כאלה בעייתיים, שזה טיפול בפני עצמו. לכל המועצות האלה בנינו יחידות קישור לחירום, לרשות, שזה מטה צבאי, בהתאם לגודלה של עיר ולהופיעה, פיקוד העורף בנה להם את המטה הראוי, ושיש אירוע, המטה הזה מתייצב מיד. היו לפני שבוע חילופי מעלומות בעזה, קודם כל, בכל המועצות התייצבו היקלרים. ישר. ואז ראש העיר, יש על מי להישען. מלבד המטה הרגיל שלו, מלבד המועצה שלו, מלבד המשטרה, שלפי גודל העיר יש לו נקודה, תחנה או כל דבר אחר, וכיבוי אש ומד"א ברור שיש לו, יש לו גם מטה צבאי, שעושה לו את העבודה, עוזר לו בכל הצד הצבאי. אבל האחריות, דרך אגב, חוק מלך 1951, היא על ראש העיר, כראש ועדת מלך מקומית. רק אף פעם לא ישמו את זה. אף אחד לא שם לב לזה בכלל. העניין של להקים משרד, זה שיהיה מישהו שישים לב לדברים האלה ברמה של שר. אני ישבתי בשבוע שעבר, או השבוע, אני כבר לא, שבוע שעבר, היום הם שונים, שבוע שעבר, עם איזה סעיף תקציבי עם פיקוד העורף. אני אומר לסגן אלוף, למה הופיע הסעיף הזה בצורה משוקמקת כזאת? הוא אומר לי, זה קובי, הוא אומר לי, השר, להגיד לך את האמת, אף אחד לא שאל את השאלה הזו אף פעם. אף שר לא ראה אף פעם את התקציב הזה בכלל. אתה הראשון שרואה ושואל את השאלה, וכנראה שגם השאלה היא נכונה. אם, אתה, אם השר שואל, בטוח שהיא נכונה. לא יכול להיות שלא. זה באמת מין דבר כזה שמפריע שם. חייבים תשומת לב ברמה של שר לעסוק בכל התחומים האלה. אז אמרתי, התובנות שהבנו זה השלטון המקומי, כל גוף שלטוני חייב להמשיך בשגרה, בחירום, את מה שהוא עושה בשגרה. אין שום גוף שהוא יותר חזק מגוף על מנת לנהל את זה, אלא רק ממשלת ישראל במליאתה או הקבינט. והדבר האחרון, העורף שייך רק למערכת הביטחון. רק למערכת הביטחון. כל מי שבונה לי כאן משחקים של ארצות הברית עם הגבול המקסיקני המאיים והגבול הקנדי של לילה לילה, שם תקריות איומות וערים שם תחת טילים, וזה דבר היום ונורא. מדינת ישראל היא ייחודית מעין כמותה, היא כולה חזית. אמרתי את זה קודם, היא כולה חזית. צריך היטב להבין את זה. ושמקבלים החלטות על פריסת מערכות יירוט, שמקבלים החלטות על פריסת מערכות מקם, שמקבלים החלטות על איך השגרה פועלת בארץ, זה רק הצבא. שהיה העימות הזה בדרום, ואני מקווה שאני מגלה פה שום סוד, אומר לי אלוף הפיקוד, מתן, יש פסטיבל בריזה באשקלון, המונים שם על חוף הים, ואני אישרתי להם, אחרי שכבר הייתה רגיעה וכל זה, אישרתי להם להמשיך את הפסטיבל או להתחיל אותה, אני כבר לא זוכר, כי כבר מהם ראשים נאכלו ממילא, כי הייתה תקופה קשה אותה. אמרתי לי, אין בעיה, מבחינתי מאושר. ואז הוא אומר לי, ואני מבקש אישור של הרמטכ"ל, אמרתי לו, בסדר גמור, בכל מפקדך, אתה מבקש אישור של הרמטכ"ל. הרמטכ"ל לא מאשר, כי הוא יודע למה. ואז הבנתי באיזה טעות אני עשיתי. הוא בצדק לא אישר.
כי הוא ידע שהוא הולך לעשות משהו שיגרום לירי של טילים. וזה בדיוק מה שהיה. עכשיו, אני לא מודע לזה בכלל. למרות שאני במערכת הביטחון, אני קומה מעל, קומה מתחת, אבל כל אחד מאיתנו עם עולם עיסוקים שלהם. ואז אמרתי לעצמי, מזל שזה עבר את הרמטכ"ל. מזל שזה עבר את הרמטכ"ל. אם לא, אנחנו יכולים להיכשל. דרך אגב, היו טילים כתוצאה מזה, כולם יורטו. אבל זה, אי אפשר לבנות על היירות, זה לא דבר שהוא פול פרוף. לכן על זה בטח אי אפשר לבנות. וזו דוגמה קלאסית לטעות קטנה שהייתה יכולה להפר לטעות איומה, אם לא נשימים לב לזה. ולכן, זה מערכת הביטחון, וזה לא מקרה שביטחון פנים באופן קבוע דחק את זה הצידה, וזה לא מקרה שהוא באופן קבוע גם מתנגד. גם עכשיו, לוועדת לבנה, המתנגד, שר ביטחון פנים, למה? הוא מורגל להתנגד. הוא צריך להתנגד, הוא לא יודע איך לעשות את זה, אבל הוא מתנגד, קודם כל הוא מתנגד. ואחרי זה הוא גם צריך להסביר את דורותיו, למה הם לא לקחו את זה עליהם. אחרי שממשלת ישראל החליטה יותר מחמש פעמים את העניין הזה. למה הם לא לקחו את זה על עצמם? זה לא. אבל קודם כל להתנגד, זה הכי טוב. ושם אנחנו נמצאים. לכן, אני רוצה להסביר מה היעדים שיש לי כרגע. היעד הראשון זה חוק העורף, שמטפל בכל דברים שאני דיברתי עליהם, שייכנס לחקיקה. חקיקה יש לה את העוצמה שלה. כתוב בחוק זה חזק. החלטת ממשלה הרבה יותר חלש. חקיקה היא מאוד חזקה. והדבר השני, תקציב. עכשיו תשימו לב, לאבות המייסדים. תקציב המדינה, תקציב הביטחון, זה סעיף 15 בתקציב המדינה. כשאתם שומעים דוח ברודט, הוא טיפל בתקציב 15, שזה תקציב הביטחון של מדינת ישראל, הוא לא גדול, הוא לא יותר מ-50 מיליארד, כסף קטן, זה התקציב. שזה ביטחון מדינת ישראל. אבל יש, זה בן גוריון, יש תקציב 16. תקציב 16 זה תקציב הגנה אזרחית. ערכות המגן שמנות אותנו ברמה הזו או אחרת, כולן בתקציב 16. פיקוד העורף בתקציב 15. אבל פעילות הגה שלו בתקציב 16. זה עניין מאוד מורכב. הגנה על יישובים, תקציב 16. ואני הבנתי מיד שזה התקציב שלי. ומכיוון שעם אהוד ברק אין לי בעיה לסכם דברים, סיכנו מיד, תקציב 15, שר הביטחון, תקציב 16, השר להגנה האזרחית, השר להגנת העורף. וצריך לעשות כל מיני התאמות, אבל הדבר המרכזי, כפי שיש ברודט על תקציב 15, בראייה רב-שנתית, צריך לעשות אותו דבר על תקציב 16. עכשיו, לזה יש התנגדות גורפת. מה, עכשיו יסמנו לך תקציב לעוד שנתיים, שלוש, מישהו כאן יודע לנהל פרויקט בתקציב חד-שנתי? שיצביע, אין דבר כזה. תקציב חד שנתי יכול לנהל משהו? אין דבר כזה בכלל, במציאות שבה אנחנו נמצאים. ולכן היעד השני שלנו זה לייצב תקציב עורף רב שנתי חכם. אין דבר קל מלהגיד, קודם כל תמגנו את המדינה, אלרן רמז על זה. פרוטות, 15 מיליארד העניין הזה נסגר. האם זה נכון ל-15 מיליארד השוליים של תקציב מדינת ישראל? אולי הצעירים שמפגינים ברחובות, אולי הם יותר נכונים ל-15 מיליארד השוליים האלה. לי יש תשובה. לי יש תשובה. הם, לא אנחנו. ולכן בנינו תוכנית הגיונית, סבירה, כיצד למגן את המדינה בכספים שממילא קיימים. אתם מכירים כולכם ברמה כזו או אחרת את תמ"א 38, שהיא רעיון חכם מאין כמותו. רק אל תדאגו, הפקידות בדרך שמה חסמים שאתה צריך להיות מפיסטו כדי להצליח לקיים משהו עם תמ"א 38, עכשיו משחררים את החסמים האלה. אחד-אחד, סמים חדשים, אל תדאגו, סמים חדשים. זה לא פשוט העניין. ואנחנו, אני במחרתיים, אני אקרא איפה, אני בפגישת עבודה עם האלוף, נדבר על ההמשך, כי בעוטף עזה נוצרה מציאות חדשה. צריך שתדעו שאנחנו בעוטף עזה, בוויכוח קשה, מיגנו 4.5 קילומטר הכל. כל דבר שזז ממוגן שם. הכל. ב4.5 קילומטר, שהוא הטווח הבעייתי ביותר, כל פצצת מרגמה של הטירון הכי גדול בחמאס נופלת ב4.5 קילומטר. כל רקטה של איזה סתום עין נופלת בטווח של 4.5 קילומטר. מוסדות חינוך עד ל7 קילומטר, וכל היתר לא ממוגן לחלוטין, אלא ממוגן לפי הכללים של מדינת ישראל.
שהכללים בדרך כלל זה איך לעקוף אותם. אני היום יכול להגיע לבית ספר ביישוב כזה או אחר, שלא קיבל רישיון כי פיקוד העורף דרש ממנו מיגון, והם לא מסוגלים לשים את המיגון, הם בנו את הבית ספר, ועכשיו אומרים לי, מתן, יש פה ילדים. אז אני אעשה את זה על הגב של הילדים, ברור שאני אמגן את הבית ספר. אני על הגב של הילדים אעשה את הדבר הזה? ברור שלא. ולכן אנחנו נמצאים פה בבעיה מורכבת, שקל מאוד לפתור אותה עם מיליארדים רבים. ואם הייתי פוליטיקאי תקני, הייתי דורש את המיליארדים האלה. בסדר גמור. אי אפשר להגיד לי למה לא. אבל בראייה לאומית שלמה זאת שגיאה. ושולמרט אמר בזמנו, לא נמגן את עצמנו לדעת, הוא צדק. סתם, בהערת שוליים שלא קשורה לעניין, לא נהרג איש אחד ברקטה או מטיל בתוך ביתו. שיהיה ביתו בנוי מפופקורן. אחד לא. לאורך כל הניסיון משלהי מלחמת השחרור, לא בשנים האחרונות, אפילו לא אחד. שלושת ההרוגים של עופרת יצוקה, אני מכיר את כולם אישית, את האירועים שלהם, אם הם היו מקיימים את ההוראות של פיקוד העורף, הם היו כולם איתנו עד היום. הם פשוט חשבו שזה לא נוגע להם. ואז מה, הוא ילך גם למקלט, הוא גם ישכב, מה פתאום? ולכן הם לא איתנו. ולכן נושא המיגון קל נורא לדרוש דרישות, למגן הכל. מצד שני, מי שנמצא בקו, וזה היה לדיון עם אולמרט, זה לא כסף קטן, 2 מיליארד שקל, ממש לא פרוטות. אמרתי לו, מי שבחזית תמיד ממוגן, חיילים בחזית תמיד ממוגנים, הטנק הקדמי הוא הטנק המסופר, הטנק מאחורה הוא פחות מסופר, עם מיגון יותר קטן. אותו דבר גם בנושא האזרחי. וזה המסר שצריך להיות לכולם. ולכן אנחנו מקיימים היום ועדת מיגון עליונה בראשותי, שכל פעם נותנת מענה לבעיות, בדרך... אני באתי לראש הממשלה, בתי ספר ממוגנים בסביבה קילומטר, אבל אני לא תראה. באשקלון ובנתיבות, שחוטפות טילים כל הזמן, יש קמפוסים שלמים של בתי ספר שאין להם שום אמצעי מיגון. כלום, רק אלוהים. שום אמצעי מיגון אין להם. כי הם נבנו שלא כחוק. אז אני עכשיו התחשבן אתם, הם נבנו כן כחוק או לא כחוק. טעמתי את זה עם אלוף פיקוד העורף, באנו אליו עם הצעה, 80 מיליון שקל. הוא אמר מיד, מתן, מהתקציב של המשרד שלך שלא קיים 30, ממשרד האוצר 50, אמרתי לעצמי, חתיכת שמוק, מה אתה עושה פה? עברתי לפני כמה זמן לבית חדש במושב, קיבלתי מפתח לתיבת דואר, אני פותח את התיבת דואר, מה הדבר הראשון שאני מוצא? התראה אחרונה. מה התראה אחרונה? פעם שאני פותח את התיבה הזאת. התראה אחרונה, לא שילמת משהו. אז אותו דבר כאן, באתי עם הזו, יצאתי עם 30 מיליון שקל חוב, מתקציב שלא קיים בכלל. אבל זה ממש לא משנה. זה ממש לא משנה לילדים שגרים שם. להם צריך לתת את המיגון. ואנחנו עושים את זה. על גבול מה שמותר ומה שאסור לי בתור שר, בתאום מלא עם פיקוד העורף שעובד מצוין, ואנחנו עושים את הדבר הזה. לכן, לסכם בקצרה, אין משרד להגנת העורף, אין ספק בצורך בחשיבותו, אין ספק שהפוליטיקה גוברת על הכל, ובשלב הזה, נכון לחמישי לספטמבר, בשעה 14:55, הפוליטיקה מנצחת. אני מניח שאנחנו נגבר גם על הפוליטיקה הזאת, ונקדם את העניין הזה, כי גם ראש הממשלה, ובוודאי שר הביטחון, מבינים היטב את מה שאתם מבינים. שזה חשוב מעין כמותו, שבכל חלוקת הכסף במערכת הביטחון המורכבת, ומי שמכיר כאן מכיר עד כדי כמה זה מורכב, יהיה מישהו שיגיד, שכחתם לגייס את פיקוד העורף. הרי זה מה שקרה ב-2006. הם הכפיפו את עצמם למשטרת ישראל. זה מה שקרה ב-2006, שלא ניתן בזה לרגע. זה מה שקרה שם, לא שום דבר אחר. אני בתור חבר כנסת מבחו, באתם עליהם, חבל'ה, זה תתגייסו, מה הבעיה? תגידו שאתם צריכים להתגייס. לא הבינו על מה אני מדבר. פשוט לא הבינו על מה אני מדבר. זה כבר לא יקרה. אם אני יכול להבטיח משהו, זה יותר לא יקרה. יקרו דברים אחרים. זה לא יקרה. זה לא יקרה, לזה אנחנו ערוכים. אני מודה לכם מאוד. הצבעת בכזאת לעיתות, אז נעשה את זה, כי אני פשוט צריך לעזוב אותו 5 דקות. מאיר, שאלה אחת. אז האיש הזה. מי אתה בבקשה? יהיה אחראי על התחום שלו גם בחירום. מה קורה עם פיקוד העורף? פיקוד העורף נכנס לפעולה רק בחירום. מה השתנה מאז, מאז שהוקם פיקוד העורף לפני 20 שנה? לפני 20 שנה פיקוד העורף
על פי, לפחות מה שאני יודע, אמור היה להיכנס לפעולה רק שמוכרז מצב חירום. הוא לא עסק בשגרה באותם דברים. מה קורה עם פיקוד העורף עכשיו? לא, לא, אז יש פה יבנה. אני לא הסברתי את עצמי טוב. אנחנו נכנסים לפעולה בשני מצבים. לא של שרפה בקרמל, קודם כל. שיש מצב מיוחד בעורף, או שיש שעת התקפה. בשבוע שעבר או לפני השבועיים היינו בשעת התקפה, תקפו את מדינת ישראל, שזה דיון בפני עצמו, מה זה נקרא לתקוף. ירדו, נחתו רקטות וטילים בשביל מדינת ישראל, זו שעת התקפה, אלוף פיקוד העורף יחס לפעולה. עד אז, משטרת ישראל והמשרד לביטחון פנים. גם אז, על הפאבליק אורדר, זה משטרת ישראל. בתוך שטח הקו הירוק כמובן. כי יהודה ושומרון זה כללים אחרים. פיקוד העורף יחס לפעולה רק במצב חירום. אני יחס לפעולה רק במצב חירום. חוק העורף מדגיר את העניין הזה. ההחלטת הממשלה להקמת רחל, שעליה אנחנו נשענים, למעט הדוח של זאב, והדוח של זאב כזה גם, מגדיר את הדבר הזה במפורשות. פיקוד העורף לא אחראי על כלום, רק על ההכנה לשעת חירום, שזה עולם בפני עצמו. אני אחראי על תאום כלל המערכת הזאת. מתחיל לתת הנחיות, רק כאשר אנחנו בשעת חירום, לא לפני זה, אם לא זה בלבול עצום. ממש בלבול עצום, וכל אחד יגיד דבר אחר. לכן צריך מאוד להקפיד בעניין הזה, ואלה כללי הפעולה. השריפה בקרמל, כי זה מדהים, קודם כל זה היה אסון נורא, כי איבדו שם למעלה מרבים יש את חייהם, בתאונה מיותרת מכל בחינה שהיא, שנחקרת ונבדקת, ועשו את מה שיעשו. אבל השריפה לא הייתה שריפה גדולה. בינונית המקסימום, בטח לא ענקית, בטח לא אסון לאומי, אבל היא הוגדרה. ראש הממשלה בצדק הטיל את זה על המשטרה וכיבוי אש, כי הם הפועלים בשגרה והם עושים את המשימה. אבל ברגע שזה חירום, הממשלה צריכה להחליט שזה חירום, ואז אנחנו נכנסים לפעולה. Okay. תודה רבה. רבותיי, תודה רבה לכם. תודה רבה.